לבית החולים סורוקה מגיע עכשיו עוד אמבולנס שטס לכאן. המספר הזה כל הזמן עולה, עדיין לא ברור המספר המדויק של ההרוגים, ועוד מאות פצועים, מתוכם עשרות, כ-80 במצב קשה ואנו. אני ושירה רוכבים, ושירה רוכבת ממש מהר, שם הכנל. שבת בבוקר הייתי עם בן זוג שלי בבלגיה. אנחנו בחופשת סמסטר, אין לנו שום מחויבות בארץ, סיימנו את המבחן האחרון. בעצם התעוררנו בבוקר מההתראות של פיקוד העורף באפליקציה. וכל הזמן הזה אנחנו מקבלים עוד ועוד דיווחים על פצועים, על הרוגים, על חטופים. אז במקור היינו אמורים להמשיך מבלגיה לפרו, והחלטנו שנחתוך את הטיול ונחזור לארץ. בשגרה אני עתודאי. כשהייתי בבית, אני ממש הרגשתי שאני חסר אונים. הייתי חייב לעשות משהו. לא אכפת לי לעשות כל דבר. אקדם בבקשה מיון פנימי. אז בעצם הייתי בהודו, ואני רואה בקבוצה של הלימודים, חברים, מי שיכול לבוא לתרום דם, מי שיכול להגיע למיון, אנחנו צריכים ידיים. וראיתי את החברים שמגיעים לפה, מהלימודים, והרגשתי שאני פשוט צריכה להיות פה. ולא משנה מה לעשות, אבל להיות פה. אדוני, שמי רפאי, בבקשה לי אחות מהלימודים. האמת שהייתי בסיני עם חברה. פתאום כשפתחתי את הטלפון, סוף סוף, הבנתי מה קורה. ואת שומעת את המספרים, והם פשוט לא מסתדרים לך. ואת אומרת, איך אפשר לטפל בכל כך הרבה פצועים? אני חייבת לבוא לעזור. EKG, נכון? כרגע במיון אנחנו צוות של כ-50 מתנדבים, גם בשינוע של מטופלים, בחבישה של פצעי ירי. אם זה לקחת דמים, אם זה להכין מבחנות, אם זה ללכת למעבדה נפרולוגית ולהביא להם דגימה. בעיקר להעביר אנשים לבתי חולים אחרים, למנחת מסוקים. אז באמת, כמויות אדירות של מטופלים, מיטות בכל מקום, ריח של דם. אני רואה פחד, אני רואה צעירים מהמסיבה שעדיין לא מבינים איפה הם ואיך הם הגיעו לכאן. עשיתי ככה. אני אישית הייתי עם כך חייל, לוחם, שמגיע ממש רגעים אחרי האירוע. הוא עם מספר פצעי ירי בגפיים, והוא בעצם משתולל וצועק ומבקש שיעזבו אותו, שיתנו לו בעצם לחזור לזירת הלחימה, לחברים שלו. הוא בעצם לא נותן לאף אחד לגעת בו, אני במקרה עובר שם. ואני מתקרב אליו, מחזיק אותו, שואל אותו איך אני יכול לעזור. הוא אומר, רק תחזיר אותי לשם, רק תחזיר אותי לשם. מי שהיה ביום שבת אירועים, וזה גם על הצוות וגם על החברים. מרגיש שכל העיניים של כולם קצת יותר עצובות עכשיו. אמנם אני לא רופאה, אבל הרגשתי שיש לי מספיק ידע כדי שאני אוכל לבוא לתת את חלקי. צריך לטפל בפינות האלה שאף אחד לא סוגר, בלהביא אנשים מפה לשם, בלעזור לאחיות, לתקתק את הדברים, כי המטרה הכי חשובה זה שהמיון יהיה מוכן לקלוט עוד פצועים. אני כתב סניטר. אני לא חושב שיש דבר כזה התנדבות יותר זוהרת. בסך הכל אנחנו, כל אחד מתנדב במה שהוא יכול, ובכל התנדבות אפשר לעזור. ואם זה אנשים שמבשלים, או מתנדבים עם ילדים, או מתגייסים לצבא, בסוף יש מין סיטואציה כזאת שמרגישה שכל אחד רוצה לקחת בחלק ולעשות מה שהוא יכול. אז רגע, הם יסיימו עם ה-EKG, ואנחנו...
אני מגיעה לפה כל יום, מישה שאני עוזרת, מישה שאני נותנת את המעט שאני יכולה למאמץ, וזה נותן לי סיפוק שאני לא בטוחה שהייתי מקבלת בפירוק. גם פה יש זירת לחימה נוספת, בעצם נלחמים על חיים של הרבה הרבה לוחמים וחבר'ה צעירים. היה פה חייל שהתעורר אחרי שהיה מורדם זמן מה, והתעורר מאוד מבוהל, חשב שיורים עליו, לא הרגיש במקום בטוח. ומה את שומעת אותו אומר? יורים עליי, תיזהרו, יורים עליי, תיזהרו הם מאחוריכם. לקחנו אדם למנחת, שהוא היה במסיבה, הוא לא דיבר הרבה. נראה שהוא ראה הרבה דברים מאוד קשים. באותו רגע אני הבנתי למה אני פה. כמה אנשים שהגיעו לכאן איבדו את החברים שלהם והיקירים שלהם, ואם אני יכול לעזור כמה שאפשר, זה... הגיע לפה בחור שתקפה למנחת ואמר שהוא רוצה לדעת עצמו. בגיל של אבא שלי, הגיע לפה עם מדים, עם רסיסים בגב, והוא ראה את כל הזוועות, והוא בכה כשהוא דיבר איתי על זה, וזאת הפעם הראשונה שנחת לי באמת מה קרה. זה עוזר להסיק את הנפש במחשבות אחרות. כל רגע שאני לא נמצאת כאן, אז אתה נשאב לחדשות ונשאב לחשוב על מה שאיבדת. וכשנמצאים כאן, אז שום דבר לא משנה, כי עכשיו צריכים אותך, ועכשיו יש משהו לעשות. ובעצם נותן לי תחושה שיהיה שליח לתרום. שאני שותף למה שכל אזרחי המדינה ואשר הם עוברים בימים האחרונים. חלק ממשהו גדול יותר. חלק ממשהו משמעותי מאוד.